קוראים לי רון סייג, אני מג"ד 75, ואני מרגיש זכות גדולה להילחם איתכם. זכות גדולה. תסתכלו על השמיים, תסתכלו על האבק. השמיים עכשיו לא בהירים. המטרה שלנו היא להפוך את השמיים האלה בהירים. לפני שהם יהיו בהירים, הם יהיו יוקדים ומילאים באש. חמאס עושה הכל כדי לא להחזיר את החטופים שלנו ולהם על הקיום שלנו. אסור לנו לתת לזה יד. הגיע העת לתת מכה ניצחת על ג'באליה. מי יעשה את זה? צק"ג 75. זה חטיבה 7. אנחנו הולכים לפעול בשיא העוצמה. תסתכלו בעיניים אחד של השני. אנחנו הולכים לתת את התחת אחד בשביל השני. יש פה לוחמי הנדסה שנלחמו כבר חצי שנה. יש פה טנקיסטים. יש פה מילואימניקים שעזבו את הכל כדי להחזיר את הביטחון למדינת ישראל. עוד מלחמה ארוכה לפנינו. זאב ז'בוטינסקי אמר משפט חשוב מאוד: חלוץ הוא אדם שפועל בשביל הבא אחריו. אנחנו הולכים לעשות פה מדינה הרבה יותר טובה. אנחנו הולכים לשמור על עם ישראל. כל אחד ואחד מכם הוא דור הניצחון. אתם עוד לא יודעים את זה. אתם מכתיבים את ההיסטוריה של מדינת ישראל. מלחמה שטרם נראתה כמותה. אנחנו נעשה הכל אחד בשביל השני, ורק יחד אנחנו ניתן מכה ניצחת. יחד אנחנו נצח ונכריע את החמאס. אמרתי לכם דבר אחד: אנחנו במלחמת העצמאות. נגזר עלינו וחובתנו להיות עם חופשי בארצנו, ולכן חשוב לי פה עכשיו שכולם ישירו פה את התקווה. בהצלחה עד הניצחון.